מהלימוד בקיאות, אני חושב שרק חברות אחת לפי דעתי הגיעו לשם, דף קפטט, רק הגעתם לשם, נכון. לא יודע אם מישהו אחר הגיע לשם, זה קצת לפני הקצב. שם כתוב על זה, מה מדברת שם על אסתר, איילת השחר, והיא מזכירה שאסתר זה סוף נסים, סוף הניסים. ככה הגמרא אומרת, פורים זה סוף הניסים, אחרי פורים אין עוד ניסים. הלא, זה לא נכון. פשוט שזה לא נכון. ברוך השם, אנחנו גם זוכים וחווים לניסים בדור שלנו. אבל הגמרא שם לא מקשה על הדור שלנו, היא מקשה על חנוכה. אז יש חנוכה. מה הגמרא אומרת יהושע? מה התשובה של הגמרא? שניתנו להיקצב. נכון. זאת אומרת שהניסים האחרונים שהיה מותר לכתוב אותם, זה בפור. מה זאת אומרת לכתוב אותם? שם הפשט של הסוגיה זה לכתוב אותם, הכוונה היא לאחות לעשות מהם משהו שהוא כתוב על פי רוח הקודש, או ספר היסטוריה, ומילים אחרות להכניס לתנך. הנס האחרון שהיה מותר להכניס לתנך, זה אסתר, מגילת אסתר. בחנוכה יש ניסים, אסור לכתוב אותם. אסור להכניס אותם, אסור לעשות מזה ספר קודש. ידוע שיש ספר חשמונאים, אפילו יותר מאחד, אבל זה ספר חיצוני, זה לא ספר שהתקדש, לא נכתב ברוח הקודש. זה שאלה, קודם כל. למה פורים זה כן שייך לכתב וחנוכה לא? אני רוצה לשאול עוד שאלה. למה, מה זה נקרא בכלל שמשהו נכתב? מה שקורה שאתה כותב משהו. אתה מכניס זה לתנך, אתה מכניס זה לאיזשהו ספר. אז הדבר הראשון שקורה, כשאתה מכניס משהו לספר, זה שהוא מתקבע. הוא מקבל צורה מאוד מסוימת, וככה זה. וגם כל מה שמסביב לזה מקבל את ההתקבעות הזאת. עכשיו, ההתקבעות הזאת, שאנחנו אופן כללי מזהים עם התורה שבכתב, אמנם פורים זה לא שייך בתורה שבכתב, לפי רוב מוני המצוות, יש אחד ממוני המצוות כידוע, שהבהג בעל הלכות גדולות, שהוא מביא מסורת גאונית של הגאונים, שפורים זה אחד מאתרי המצוות. אבל בסדר, זה שיטה מיוחדת, זה לא, אפשר לשאול זה הרבה שאלות, אבל כמובן ההשלכות של הדבר הזה לא נפסק ככה. השלכות הן משמעותיות מאוד, זה אומר שכל המצוות של פורים הן מצוות דאורייתא. בסדר, לא נפסק ככה, וזה נשאר מצווה שתורה בעל פה, אבל אף על פי כן זה כתוב בתנך. זאת אומרת, זה כתוב בתנך, אבל מבחינת המצוות שבזה זה תורה שבעל פה, זאת אומרת שבאמת מבחינת הרבה מובנים, יש לו, גם אם הוא בסוף נקבע שהוא מצווה דרבנן, אף על פי כן הוא, יש לו בהחלט אופי של משהו שייך לתורה שבכתב, וכמובן בראש ובראשונה העובדה שהמצווה המרכזית של פורים, יש כמה מצוות חשובות, אבל המצווה המרכזית, אפשר לומר המכוננת, זה שאתה קורא משהו מהתנך, אתה קורא משהו מהתורה שבכתב. לעומת זאת, חנוכה, העניין שלו, המהות שלו, השורש שלו, זה מקום אחר. זה בתורה שבעל פה.
עוד לפני שיש תורה שבעל פה, אבל זה בחלק הלא כתוב. מה ההבדל עקרוני בין החלק הכתוב לבין החלק הלא כתוב? שמה שלא כתוב, אז הוא גם לא, הוא גם לא קבוע, הוא לא כתוב. הוא יכול להתפתח, הוא יכול להשתנות, הוא יכול לקבל מימדים, צדדים שונים ומימדים שונים. זה משהו, באופן כללי, מאפיין משהו לא כתוב. חנוכה שייך ללא כתוב. בסדר, יש הלכות על חנוכה, זה נכון, אבל בגדול העניין של חנוכה, האופי של חנוכה, זה שייך לחלק הלא כתוב של התורה. שייך לעולם של הדברים שאתה עושים שזה לא כתוב. כלומר, יש דברים שאנחנו עושים שזה כתוב, אנחנו קוראים לזה הלכה. יש דברים שאנחנו עושים שלא כתובים. דברים שלא כתובים נקראים מנהגים, המנהג. זה לא כתוב בשום מקום, היו כמה אנשים שניסו לעשות אוספים של מנהגים. של אשכנזים ידוע בספר של המהריל, מנהגי מהריל, אחד מגדולי התוספות, עשה איזשהו קיבוץ של מנהגים, אבל זה לא באמת. בגדול מנהגים זה דבר שלא כתוב בשום מקום. למה אתה עושה את זה? כי זה מה שצריך לעשות. מאיפה שמעת שצריך לעשות את זה? איפה אתה יודע שצריך לעשות את זה? וזה, ככה עושים. יש הרבה פעמים שואלים אותי כל מיני דברים, למה עושים ככה, למה עושים ככה, לא יודע, ככה עושים. זה תשובה? כן, זה תשובה. כל עוד שהמסורת הייתה מסורת זורמת וחיה ורצופה מדור לדור, אז זה היה טוב, אתה ראית ככה עשה אבא שלך, ככה עשה הרב שלך, ככה עשה סבא שלך, ככה, ככה, ככה. בדורות האחרונים שכל עם ישראל עבר טלטלה מאוד גדולה, דבר זה קצת השתבש, ולכן כל העולם של המנהגים וכל העולם, העולם של של כך עושים מאוד השתבש, ויש על זה משלם, משלמים על זה מחירים. אחד המחירים הגדולים שמשלמים על זה, זה כבר לא משהו זורם, זה כבר לא משהו אורגני. אתה צריך, אתה לא יודע מה לעשות, אז אתה יודע, אתה צריך לפתוח ספר לראות מה עושים. אני לא מדבר על הלכה. אומרת, אם אתה עשית משהו כי אתה יודע, ככה עשו, אבל זה לא כתוב בשום מקום, וזה מנהג, זה מנהג ותיק, וככה נהגו, וכמו שאמרתי, אתה ראית את זה במהלך הדורות, אז בסדר, אתה מתגלגל, פה אתה מכניס איזה שינוי, שם אתה מכניס איזה שינוי, זה גמיש, זה זורם, זה אמיתי. ברגע שאתה יודע שיש דבר כזה מנהג, אבל אתה לא ממש יודע, אז מה שאתה מאבד זה הביטחון העצמי, לא ביטחון עצמי פרטי של בן אדם. הביטחון העצמי הרוחני שבן אדם הוא לא מרגיש מעורר. ככה עושים, הוא זורם זה. שאל אותו למה, הוא לא יודע. אבל מצד שני הוא גם לא, אין לו בעיה לעשות קווצ'ים בזה. כי זה מנהג, אז אתה יודע, כל אחד פה מוסיף, שם מוסיף, הכל בסדר. ברגע שהזרימה הטבעית הזאת נעצרת והיא משתבשת, ולמה היא משתבשת? כי אתה יודע, אתה עובר טלטלה ואתה לא גר במקום איפה שהיה סבא של הסבא שלך גר, ואתה אולי לא יודע מה הסבא שלך עשה, ואתה יודע כמה יהודים היום גרים באותו מקום של הסבא רבא שלהם גר, לא הרבה. כולם עברו לפה, לשם, מפה, שם, פה, שם, פה. רבא, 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 ודאי שלא. כמה אנשים גרו מאות שנים בקהילה אחת, ואם היו בו למקום אחר, כל הקהילה עברה למקום. אז היה זה רצף, היה זה רציפות, אין לזה. דרך אגב, בהיסטוריה, בהיסטוריות, ההיסטוריונים, המנהגים או הצורת החיים שבאמת צריך להיות משהו זורם, אורגני, פנימי, אבל זה הלך לאיבוד, ולכן צריך, אתה יודע, לרשום על זה, זה ככה מתארים את ההתפתחות של מה שנקרא היום העולם
אורתודוקסי. אורתודוקסי זה ביטוי שהמחקרים המציאו כדי לתאר את את הדתיים של היום. לא רק של היום, שלפני 100 שנה התחיל. מה זאת אומרת, מה הבדל בין הדתיים של היום שלפני 100 שנה לבין הדתיים לפני 300 שנה? שהדתיים של לפני 100 שנה הם אורתודוקסים, לפני 300 שנה הם היו רק דתיים. זאת אומרת, הם רק חיו. אבל הם לא היו, זה היה טבעי, זה היה רגיל. ברגע שזה הופך להיות טוב, ככה צריך לעשות. ברגע שאתה לא יודע מה לעשות, צריך לפתוח ספר. ככה עושים, לא מדבר על הלכה. אז ממילא זה מעולץ, זה לא טבעי. אז זה לא טבעי, אז זה כבר הופך להיות משהו שהוא מאבד את את הזרימה שבו, מאבד את החיוניות שבו, מאבד את יש הרבה דוגמאות לזה, אבל הדוגמה הכי מפורסמת שמביאים היסטוריונים, זה העניין של הבגדים, של הלבושים. יודעים, כל הזמן החליפו לבושים. להתאים למקום, להתאים לאופנה, להתאים למה שנהגו הגויים, להתאים לזה, החליפו, אינו דומה. לבוש יהודים מלפני 300 שנה, ל-400 שנה, 600 שנה, זה כל הזמן התחלף בכל מקום. לא רק ממקום למקום, גם ממקום למקום, אבל גם באותו מקום. אתה הפך להיות, כי לבוש זה סוג של תורה שבעל פה כזה, שזרימה, ככה יהודים לובשים, ככה מה עושים, למה יהודים לובשים ככה, לא יודע כך. אבל ברגע שאתה מאבד את זה, אז זה הופך להיות משהו מקובע. כי עכשיו אתה צריך לקבל בהנחיה, באופן מעולה, זה מה שצריך לעשות. לא יודע אם אני מסביר טוב מה שאני אומר, אבל אפשר להביא הרבה דוגמאות לזה, אבל זה רק ההכנה למה שאני רוצה להגיד, אני לא רוצה להתעכב על זה. זאת אומרת, בעצם, העולם של חנוכה הוא בעצם שייך במהות, בדברים שלא כותבים אותה, לעולם של מנהג. באמת, כמו שדיברנו על זה כמה פעמים, ושנים עברו, וגם פה ושם הסתרתי את זה גם השנה, שתורה שבעל פה גם במובן ההלכתי שבו הוא צמח בחנוכה, ככה המהר"ל כותב באריכות. אז תורה שבעל פה זה שייך לחנוכה, ומנהג שזה התורה שבעל פה של התורה שבעל פה, אבל תורה שבעל פה יש לו גם צד הלכתי, צד הלכתי לא זורק, זה מה שצריך לעשות, דנו חכמים, החליטו, צריך לעשות ככה, צריך לעשות אחרת, זה נקרא תורה שבעל פה, זה בעל פה, זה יותר גמיש, כולם יודעים שדברים שהם מדרבנן הם יותר גמישים מאשר דברים שהם דאורייתא. אפשר יותר להקל, אפשר יותר לעשות צירופים, אפשר יותר גמיש, עדיין יש לזה איזשהו התקבוד מסוימת, אבל המנהג זה התורה שבעל פה של התורה שבעל פה. למה עושים ככה? לא, זה ככה, ככה יהודים עושים. למה לא עושים ככה? לא מתאים. לא מתאים, מה לא מתאים? אני אגיד את זה יכול לשגע מישהו, לא מתאים, לא מתאים, ככה לא עושים, או ככה כן עושים, לא משנה. יש דבר כזה מנהג שטות? כן, יש, זה כמו כל מהלך, אז גם המהלך הזה שהוא בשורש, הוא מנהג שורשי, מהותי, זה יכול להידבק בזה קליפות. זאת אומרת, אנשים לפעמים נתפסים על אור, מאיפה בא המנהג? המנהג בא, לא יודע מאיפה זה בא, לא יודעים מאיפה זה בא, אין לזה התחלה. זה לא שבן אדם מחליט, טוב, עכשיו, גם אם זה רב חשוב, עכשיו יהיה לנו מנהג, זה לא מנהג, זה דברים אלו. מאיפה בא המנהג? מאיפה בא כל מיני? מאיפה בא מנהג לאכול, לא יודע מה, כל מיני מאכלים שאוכלים חלבי בשבועות, ולא יודע זה באוזני המן בפורים, לא יודע, מאיפה זה בא הדברים האלו? וזה לא רק, מאיפה בא שיהודים מתלבשים ככה ולא אחר, אני לא מדבר על ההלכה, או שעושים ככה, עושים אחר, מאיפה זה בא הדברים, מאיפה זה התחיל? זה, אחר כך יש הרבה ניסיונות להסביר את זה, מכיוון שכולם יהודים שיהודים אוכלים חלבי בשבועות, אז באים כולם, מתחילים להגיד, אבל למה יהודים אוכלים חלבי בשבועות? אז אתה יודע, יש ספר, ספר, אתה יכול לפתוח את ספר התודעה, מביא איזה 15 הסברים של האחרוני האחרונים שלמה אוכלים חלבי בשבועות. אבל זה לא התחיל מזה. זה כל הם אוכלו חלבי בשבועות, אחרי זה המציאו את ההסבר הזה. זה דבר פשוט, ככה זה במנהג, זה לא ככה בהלכה, ככה זה במנהג.
כי באמת לא יודע, ככה, ככה יהודים עושים, אוכלים חלבי בשבועות. גם, שאלה, גם כל הדברים האלה שכתוב בסידור, נגיד מקומות שכתוב תשתה בתור, ומקום שכתוב תיגע בתפילין, ומקום שכתוב זה, זה גם מנהגים שאין להם... חלק זה מנהגים וחלק זה הלכות. חלק זה מנהגים וחלק הלכות. יש בדברים האלו גם הלכות. חוץ ממנהגים איזה הלכות יש? זה הרבה דברים שמגיעים מספרי קבלה. אלה תלוי איזה סידור. אני אומר, חלק מהמנהגים הם באמת השורש של חלק מן המנהגים. זה מהקבלה, אבל מה זאת אומרת מהקבלה? יש דברים מאוד מסוימים שאנחנו יודעים, למשל, שהאריז"ל המציא. או זה דב מנהג, זה יוצא דופן. אני יכול להגיד, מאיפה התחיל המנהג של קבלת שבת? לפני ערבית בשבת להגיד מזמורי תהילים, ואחרי זה להגיד את השיר של אחד יהודי. מאיפה זה התחיל? טוב, זה אנחנו יודעים. האריז"ל התחיל את זה. אבל זה דוגמה... יוצא דופן מאוד, שאני יכול להגיד, הנה זה התחיל פה, בן אדם, לא, זה הארי הקדוש, אתה יודע, אז הוא מוריד משהו מאיפה שהוא מוריד את זה, אבל רוב הדברים הם לא ככה, רוב מוחלט מהמנהגים הם לא ככה, אין להם התחלה. עכשיו, למה אני אומר את זה? למה זה כל כך חשוב הדבר הזה? זה קשור למשהו שקצת דיברנו על זה הבוקר, לפחות בקבוצה של החבר שקצת עכשיו דיברנו פה, בקשר למשהו שמופיע בתורה ג' אבל זה קשור גם למשהו נוסף. בתורה ג', תורה שסיימנו אותה, אז מופיע שם העניין של הפדיון. אז דיברנו הרבה מה זה העניין של הפדיון ומה זה עושה ומה זה, מה, מה זה מביא ומאיפה מה עושים, מה זה למייס הפדיון, אם לא כל דבר צריך להיות למייס, זה רואה תיאור, מה זה למייס, אז אמרנו מה זה למייס, למייס זה שאותו לך לצדיק, מישהו שמקושר לצדיק, הוא אומר אני רוצה לעשות פדיון, אתה מקשר את עצמך אליו, הצדיק, אומר את המשפט הזה, שימתוקו כל הדינים, לא, יש משפט כזה של הפדיון, שמופיע בספרים הקדושים. לא, אתה עושה פדיון. בברסלב, חסידות ברסלב, אנחנו יודעים שרבנו מאוד הרזיק מהעניין של פדיון, ו... אמר שכל אחד לפחות, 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 מינימום של, של הפעם שנה, בערב ראש שנה, רוצה לעשות פדיון. ראוי לעשות על הפדיון, וכמובן שנוגעים את זה גם יותר. אבל פדיון, העניין הזה של לעשות פדיון, הוא בחסידות ברסלב, הוא לא תורה שבכתב. מה זה דומה התורה? מה זה תורה שבכתב של חסידות ברסלב? בסדר, יש את התורות, יש ליקוטי מוהר"ן, יש, יש דברים מפורשים. פדיון זה לא בגדר הזה. זה מנהג, הרי נאמר, מנהג טוב, ראוי, ראוי, כדאי, כל פעם בשנה, אם לא יותר. זה מנהג. זה לא משהו שהוא שייך, זה מנהג של חסידי ברסלב. באופן כללי, שנייה, שנייה, באופן כללי, יש בחסידות בכלל על קבוצותיה השונות, יש לא מעט דברים כאלה שאתה יודע, מנהגים שהפכו להיות מנהגים מיוחדים של זרמים מאוד מסוימים בחסידות, שושלות מאוד מסוימות, ובמידה מאוד גדולה, כיוון שרוב החסידות היום, לא רק היום, כבר הרבה שנים, רוב החסידות אין לה איזשהו, בניגוד אולי לחב"ד, בניגוד לברסלב, בניגוד לאולי עוד כמה קבוצות, רוב חסידות היום, אין להם איזה, אפשר לומר, שיטה בעבודת השם שמאפיין אותם, שהוא מייחד אותם, איזה תורה שבכתב, שמשם זה בא, אין את זה.
אז מה יש? בכל אופן יש, מי שמכיר קצת עולם החסידות, מי שמסתובב בזה יודע שיש כן הבדלים גדולים מאוד בין חסידויות שונות. אז במה, איפה ההבדלים? אז ההבדלים הם בעולם הזה של המנהג, של התורה שבעל פה. פה עושים ככה, פה עושים ככה, פה עושים ככה, פה עושים ככה, מה? הנהגות. כן, אפשר להגיד הנהגות. ניגונים. כן, זה חלק מזה, ניגונים כאלו, ניגונים אחרים. זה הדברים שמאפיינים את זה. עכשיו, מי ששייך לחסידות הזאת, אז בחסידות מסוימת, אז הוא יגיד לך מה זאת אומרת, אבל מה חסיד, מה מייחד חסיד כזה וכזה? אה, מה זאת אומרת? ככה, ככה. חוץ מזה, מעבר לזה, זה דברים מאוד כלליים. אתה יודע, שמחה, אהבת השם, אהבת את הקשר לצדיק, אתה יודע, זה לא דברים... מה שמאפיין, זה באמת התורה ש... התורה שבעל פה, ויש בזה, יש בזה משהו מאוד, מאוד נכון, כי בעצם הבעל שם טוב לא בא להקים איזשהו דעת חדשה, הוא רק בא לתת תורה שבעל פה חדש, תורה שבכתב, אפילו התורה שבכתב של תורה שהבעל פה, הוא לא בא לכתוב שוכנה או חדש, לכן חוץ מחבד שנכתב שוכן ערוך של הרב, זה בגלל שהדמור הזה כן בעצמו היה, הוא לא כתב את זה מצד החסידות, הוא כתב את זה מצד הלמדנות שבו, הוא גם היה תמיד חכם, גם היה למדן, אז כמו שמשנבור כתב מעין שוכן ערוך כזה, ולא יודע, הבן איש חי כתב מה שכתב, כף החיים כתב מה שהוא כתב, אז כאילו גם האדמור הזקן כתב ספר בהלכה, זה לא... אז באמת, רבנו פעם אמר שהיה לו איזו מחשבה שהוא רוצה לכתוב פירוש על השולחן ערוך, פירוש עליהם על כל השולחן ערוך שמחבר בין ההלכה לבין הפנימיות, ובסוף ויתר אז. כי באמת זה מה שמאפיין את המהלך של החידוש בעבודת השם, זה באמת העניין של המנהגים של למה? כי כמו שאמרתי, כל הנקודה של המנהג, כל הנקודה של התורה שבעל פה זה שהוא זורם, הוא גמיש, הוא נובע מתוך איזושהי תחושה פנימית של חיבור לאיזשהו מהלך, לא מולץ. מה הבעיה? אנחנו יודעים מה הבעיה, ובאמת בעולם החסידות זה במידה מסוימת מה שקרה. הבעיה הגדולה זה דבר, הבעיה הגדולה זה דבר שחזל בכלל דגו בזה על התורה שבעל פה בכלל. למה לצד ההלכתי של תורה בעל פה? למה עוד פחדו מלכתוב את התורה שבעל פה? היה אסור לכתוב את זה, למה? כי גם הלכה, וזה הלכה, אני לא מדבר על מנהג, גם הלכה, ברגע שאתה כותב אותו, אז הוא כבר מתקבע, הוא כבר תקוע, הוא כבר פחות זורם, פחות, לפחות זה מה שחששו, לכן מאוד נזהרו מזה. אז זה על הלכה, אבל הלכה היא הרבה יותר, לא יודע, מקובע במידה מסוימת, יש לו, ברגע שמחליטים מה הלכה, זה הלכה, יש לך, אין לך גמישות, אין לך זה, זה הלכה. מנהג הוא יותר גמיש, אבל מה הסכנה הגדולה? הסכנה הגדולה שהדבר הזה הוא במקום שהוא נשאר משהו פנימי שבא מהנקודה הפנימית שבנפש, הוא הופך להיות עוד איזה משהו שהוא מקובע, וכך צריך לעשות את זה. עוד איזה משהו כמו שאדם, אנחנו יודעים שצריך לחיות לפי השולחן ערוך, צריך לחיות לפי ההלכה, אדם צריך להניח תפילין. נפסק שצריך להניח תפילין כל יום. דרך אגב, להניח תפילין כל יום זה לכאורה זה דבר פשוט, אבל בזמן הראשונים זה לא היה פשוט בכלל. ויש של שוטים של הרשב"א שהוא מתמודד עם השאלה הזאת בספרד, בתקופת הראשונים, היו הרבה אנשים שאמרו שמה פתאום, איפה כתוב שאני צריך להניח תפילין כל יום? לא משנה, כך נפסק שכן. אבל אז בסדר, אז אדם צריך להניח תפילין כל יום. יש לו חשק, אין לו חשק, מחובר לזה, לא מחובר לזה, זה תדעו בשכנור, זה הלכה. עזרת השם תשתדל להתחבר לזה, אבל בסוף צריך לעשות את זה. ככה הלכה עובד. אותו דבר, בכל דבר ודבר שבא בתורה, בתרי"ג מצוות, במצוות הרבנן, צריך לעשות את זה. מנהג
או היא במהות לא אמור להיות ככה, לא בקטע של שאם צריך לעשות, הוא לא אמור להיות בכלל עם המילה צריך, לא אם לא אם ראוי לעשות אותו ככה בצורה כזאת בצורה אחרת, הוא בכלל לא אמור להיות מחובר למקומות האלו, הוא אמור להיות מחובר לאיזשהו חיבור פנימי, איזשהו רצון פנימי, איזשהו חיות פנימית, איזשהו זרימה שאני מבין, או שלא משנה, יכול להיות שגם קיבלתי מרבותיי, קיבלתי מהצדיק, קיבלתי מהצדיקים, שזה נכון, זה ראוי לעשות. בסדר, זה באמת נכון וראוי לעשות. אבל האם יש לזה ערך שזה הופך להיות דבר מחויב המציאות כמו הלכה? האם יש לזה ערך שזה הופך להיות עוד איזה משהו שצריך לשים לזה וי כדי לדעת, בסדר, עשיתי את זה? כאשר בעצם אני כבר לא חווה את העוצמה הפנימית של הדבר הזה, אבל מצד שני לא מרשה לעצמי ככה לזרום עם זה ולהתגמש עם זה ולהוסיף לזה כך או אחרת, זו שאלה גדולה. מנהג, בוודאי מנהג זה דבר חשוב, אני חס ושלום שלא תבין מפה שאני אומר מנהג זה אין איזה חשיבות, מנהג זה דבר גדול מאוד, אבל אין צריך למנהג, אבל מנהג במהות יש לו שוליים רחבים, יש לו, לכן למשל אני חוזר לדבר שהבאתי דוגמה, הנקודה הזאת של אכילת חלב בשבועות, מתי אוכלים את החלב החלבי בשבועות? בבוקר. יש אומרים בבוקר, יש אומרים בלילה, יש אומרים אחרי הקידוש, גם וגם, יש אומרים שאחרי הקידוש מיד בבוקר ואחרי זה אוכלים בשר, יש לפחות 4-5 מנהגים של הדבר הזה, ואני אגיד לכם אפילו סוד יותר גדול. יש שלא אוכל. בסדר. ואם אדם רוצה ככה, פעם ככה, פעם ככה, פעם ככה, יש איזה משהו שפעם אחד יאכל חלבי בלילה, פעם אחד חלבי ביום, פעם ככה, פעם ככה, פעם באותו סעודה יאכל חלבי ובשרי יוריד תקי, בסדר? אז יש לה בעיה עם זה? לא יודע אם יש לה בעיה. מה? חלבי ובשרי ביחד. לא ביחד ממש, אבל יש, כן. אחד המנהגים שהיום הוא פחות... אם הגבינה היא מחלב סויה, נראה לי זה עשוי. אחד המנהגים שהיום הוא פחות נפוץ, אבל פעם הוא היה יותר נפוץ, זה שפותחים סעודה, ובבוקר, ואוכלים חצי סעודה חלבי, ואז מחליפים את המפה וממשיכים באותה סעודה לאכול את החלק הבשרי שם. היום זה פחות נפוץ, פעם דווקא זה יותר נפוץ. הונגרים נכנסו לזה. לא הונגרים, זה לא קשור להונגרים, זה... לא, עושים את זה הפוך. בכל אופן... לא, הולנדים. כן, לא חשוב. בכל אופן, למה זה ככה? הלו, אני יכול גם בנרות חנוכה לעשות ככה? לא יודע, פעם אחת אני אדליק 1-8, פעם אחת אני אדליק 8-1, התחיל ב-8, נסרום ככה. אז זה מצווה שבתורה שב... תורה שבעל פה, זה מצוות רבננה, חוץ מאותו אחד שפגשתי בזמנו, סיפרתי לכם, הפעם ראשונה שפגשתי את הגרעין של, שבסוף הקים את היישוב של בתיינה, זה לא היה מיועד לפה, הלכתי לאיזו פגישה, ככה כמה חבר'ה בעלי תשובה, ואני יושב, מי שיושב לידי, אני מתחם לדבר, היה נראה לי בחור מאוד נחמד וזה, ומתחם לדבר, ואמרתי מה העניין וזה, ואז התברנו לדבר, הוא אמר, תדע לך, זה היה שבועיים לפני חנוכה, אמר לך, אני מאוד מתרגש מחנוכה, גם אני, והוא אומר, כן, במיוחד אני, כי אני בין היחידים שאוחז בשיטת בית שמאי. אמרתי, מה? הוא אמר לי, כן, אנחנו מתחילים עם 8 נרות ויורדים לאחד. אמרתי, מה? הוא אמר לי, כן, זה מרגיש לי, ואז היה לו איזה מהלך כזה כזה. באתי הביתה, אשתי לא הייתה, אמרתי, לשם, אנחנו לא עוד. אבל... בכל אופן, אתה ודאי שאתה לא יכול. וזה עוד מדרבנן, קו החום שקל בחומר בדברים שדורית, אני יכול לשנות, אני יכול ככה, אני יכול לזרום, אני יכול... מה לזרום? יש שולחן ערוך, צריך לדגדג על שולחן ערוך, הבן אומר אל תעזוב עוד אחד בשולחן ערוך. בסדר, יש תיאות, אני לא מדבר, אדם יש לו שיטה, יש שיטה בהלכה כזאת, שיטה בהלכה כזאת, אני מבין, אבל אל תעזוב רגע אחד מהשולחן ערוך. אבל מנהג זה לא ככה, נכון, יש מנהג, אבל אתה, יש זרימה, יש ככה וזה ככה וזה, כי זה דבר פנימי, זה דבר טבעי. אבל מה קורה כשהדבר הזה הופך להיות דבר שהוא עכשיו עניין
שהוא עכשיו ככה עושים ולא לא לשנות, וזה העניין. האם יש לו זה ערך? האם זה בכל מקרה צריך להמשיך עם זה? או האם אתה אומר, עזוב, הדבר הזה אמור לבטא איזשהו חיבור פנימי לזה, ברגע שאני מקבע אותו ותוקע אותו והופך אותו לעוד סעיף בהלכה בשולחן ערוך, שזה דרך אגב אצל רוב, הזכרתי קודם את העולם של החסידות, אז אצל רוב העולם החסידי היום ככה זה. מה, אתה תהיה בחסיד ויז'ניץ ותשים את אתה יודע, בעקוב, הקישוט הזה בעקוב, תשים אותו בצד ימין, ירגו אותך, מה זאת אומרת? אתה יודע, יש הבדל, איפה אתה? לא קובע כזה, הסקובע שם את האלו אחרים, אתה עזוב מה אתה מבין. גם זה משנה. לא משנה, כי אומרים, מה זאת אומרת? זה מנהג, ככה מנהג, ככה אנחנו עושים. בסדר, זה דוגמה על זה של הכובע, אבל באמת, עכשיו למה אני אומר את זה? שאני חסיד ברסלב, אז לא מסתיר את זה. אבל אתה כל הזמן אומר, נגיד, בברסלב... בוא, רגע, עכשיו אני מגיע לברסלב. עכשיו אני לא מדבר על ויז'ניץ, אני מגיע לברסלב. הלו, וגם בברסלב, גם בברסלב, ברסלב פה זה נקודה של... זה דוגמה. ברסלב... יש כל מיני מנהגים, חלקם מרבינו, חלקם מרמוסים, חלקם מתעמידי רבי נתן, והמנהגים האלו הם כמו כל מנהגים, באים ממקומות מאוד מאוד פנימיים, ובאיזשהו שלב חלק גדול מהמנהגים האלו בחלק של חסידי ברסלב, אני לא דבר רק על הבעלי תשובה, הם הפכו להיות עוד איזה משהו של הלכה, עוד איזה שולחן ערוך של ברסלב, עוד איזה משהו שהוא ככה עושה, שאיבד את כל הזרימה הפנימית שלו, את כל ה... כן, זה לא דוגמה כל כך טובה, יש לי דוגמאות אחרות, אבל הדוגמה דיברנו עליו קצת הבוקר, זה למשל, אביא לכם דוגמה, תיקון כללי זה חידוש עצום של רבן, אחד החידושים הגדולים של רבן, שאדם יכול, שבתוך הדבר הזה, בתוך 10 מזמורי תהילים האלו, מופיע ומקופל בפנים כל ספר תהילים, שבספר תהילים יש את כל 10 מיני נגינה שהעולם נברא בהם. כשאדם אומר ספר תהילים, אז הוא מתחבר לכל הנגינה שאיתו הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. הוא בעצם מתחבר ללוקות שבעולם. דוד המלך היה לו את הכוח הזה, בא רבינו, אומר, הנה, את 10 מזמורים האלו. אתה אומר את 10 מזמורים האלו, אתה התחברת לניגון. התחברת לניגון, זה כמו להתחבר לבריאה. התחבר לבריאה, זה כמו להתחבר לשמחה בבריאה. כי מה הדבר הכי משמח בבריאה? ניגון. שהוא נברא. מה הדבר הכי משמח בעולם הזה? הוא נברא, שקודש ברוך הוא ברא אותו. למה זה משמח? כי זה אומר בכל דבר ודבר בעולם הזה יש אלוקות, כי השם ברא אותו. אז מכיוון שכל חלק מהעולם הזה הגשמי הרוחני זה בריאה יש מאין, ולכן כל חלק של העולם יש אלוקות, רק מה שתיגע בעולם אתה יכול למצוא את השם. אין אף מקום שאתה לא יכול למצוא את השם. למה? כי זה הכל השם, השם ברא את הכל. ומה הכלי שיש לי להגיע לזה? השמחה. ומה הכלי שיש להגיע לשמחה? זה הניגון. ונפלא. אז זה חידוש עצום אשר רבנו חידש את התיקון כללי. באיזה קשר רבנו חידש את הניגון התיקון הכללי? באופן כללי. לא. גם הברית. גם הברית. תיקון הכללי זה כביכול לא רק. זה בכל, זה כאילו הדבר החמור, כי אי אפשר להחזיר גלגל אחורה. באופן כללי, תיקון כללי, זה, ולכן זה נקרא כללי, כמו שרבנו מסביר בתורה י"ט, כי יש עבירה כללית, יש משהו שהוא הכללי של כל הקליפות, וזה פגם הברית. פגם הברית מקפל בתוכו עוד כולו, ולכן אדם שמתקן את הברית, אז הוא, יש לו יכולת לתקן את הכל. אדם ש...
קלקל את הברית לא רק בזה, וכל גם בתיקון הברית, גם הברית, אז הוא במצב שמאוד קשה מבחינה רוחנית. מה גורם לפגם הברית כדבר פשוט? יללה. עצבות, יפה, היללה. ולכן בעצם אומר רבנו, מכיוון שפגם הברית זה ההתמודדות העיקרית המרכזית הרוחנית שאדם נמצא בו, וכשאדם הולך בעולם אז הוא יכול בקלות ליפול לזה, במחשבה, בדיבור, במעשה. אז אומר רבנו, תשמע, אני מביא לכם משהו מדהים, כוח מדהים, שאתה מרגיש שאתה בצרה, אתה מרגיש שהסתבכת, או שאתה הולך להסתבך, קח כדור כזה, קח את זה, קח את התיקון כללי, תגידו, משהו, פיצוץ, עוד לא נברא דבר כזה, יחבר אותך לשמחה, יחבר אותך לקדוש ברוך הוא, יחבר אותך, משהו מדהים. אומר רבנו, הנה, אני נותן לכם עכשיו דבר שאני המצאתי, או לא, אני גיליתי אותו. מתי התחיל מנהג בברסלב? לא יודע, יש פה אנשים שכן עושים, לא עושים, לא נכנס עכשיו בו. מתי באופן כללי בחסדות ברסלב? שאלה היסטורית. מתי התחילו להגיד תיקון כללי כל יום? יש מנהג כזה, אתם יודעים? נה, נה, נחים. או, אז זה באמת שאלה. קודם כל זה שאלה. אצל רבנו זה לא היה ככה, אצל רב נוסן זה לא היה ככה, אצל תלמידים של רבי נתן זה לא היה ככה. יש באמת שאלה. יש אומרים שיש מקדימים ויש מאחרים. יש אומרים שזה התחיל עוד אצל רב נחמן מצ'רין, אבל זה לא ממש, אין ממש ראיות לזה. יש אומרים שהתחיל הרבה יותר מאוחר, כמו שהרב אורי אומר את זה, יצחק ברייט, או בכלל פוליט. כנראה זה יותר נכון. זאת אומרת, למה? מה קרה? היה דבר שזה כאילו כלי, זה סוג של, אני לא יודע לקרוא לזה מנהג, זה לא בדיוק מנהג, אבל כן, יש כלי עוצמתי שהרבנו גילה את הכלי הזה. הוא אומר, כך, מתי שצריך, אני מכין לך משהו בשביל עניינים ונפילות ופגם הברית. עוצמתי מאוד, חזק מאוד, תשתמש בזה מתי שצריך, ובזהירות, כי זה דבר מאוד מאוד עוצמתי. ברגע שאומרים אותו כל יום, ומקפידים להגיד אותו כל יום, ואני לא נגד זה דרך אגב, אז מה קרה לזה? ממקום שלו, בדיוק, ממקום של משהו פנימי, שאתה מרגיש צורך, אתה מרגיש שאתה במצוקה, יש לך כלי, אתה צריך עכשיו, אתה יודע, להשתמש בכלי הזה, במקום זה, זה הפך להיות עוד משימה. עוד משימה, צריך לעשות אותו כל יום. האם זה רע? חס שלום, זה תהילים, זה לא רע. זה דבר עוצמתי מאוד. אבל אתה משלם מחיר על זה. בדרך כלל. מה המחיר שאתה משלם? כמו שאמרתי, זה הופך להיות עוד משימה שאתה לעשות אותו. הלו, אם זה כתוב בשולחן ערוך, הנכון זה משימה, לא תמיד יש לי חשק לשים תפילי, לא תמיד יש לי חשק לקום בנץ, זה לא כתוב בשולחן ערוך לקום בנץ, זה מעלי גם כתוב. הלכה ראשונה? יפה. בסדר, לא נורא. אבל אתה יודע, יש לי חשק, אין לי חשק. יש לי חשק, אין לי... מחר יש קרוסונים? יש מחר קרוסונים. אוקיי. ברגע שדבר שהוא שייך במהות, ברגע שדבר שהוא שייך למהות, לעולם שלא ניתן להיכתב, משהו שהוא שייך למהות, לתחום הגדול הזה של הלא כתוב, קראתי לזה מנהג, אפשר לקרוא לזה לומות אחרים, יש לזה עוצמות, יש לזה עוצמות מסוימות חשובות. ברגע שזה הפך להיות עוד משימה, אתה צמצמת את זה. צד שני, כמובן, יש לך רווח גדול, שכל יום אתה תעשה את זה, כמו שהרמב״ם אומר על תפילה, על עולם הבסוף.
קבעו את התפילה, את הקבע, את הנוסח 18, כל מה שכתוב. כי אתה יודע, בהתחלה זה היה מתי שיש לך התעוררות, תדבר עם השם, אני אומר לך בסוף, בסוף זה לא קרה, אז אמרו, טוב, זה מה שאתה יכול להגיד כל יום, המאה דפים האלו, ככה, ככה, ככה. אתה משלם על זה מחיר. נכון שימון, אתה משלם על זה מחיר על המאה דפים? כבד, כבד. כבד. מצד שני, אבל מה הפואנטה? פרקים רגע, רגע. רגע, אז אתה מבין, אז השאלה, השאלה שלי היא ככה. השאלה שלי היא ככה, ואז נעשה סיבוב חזרה לחנוכה. השאלה שלי זה חנוכה. אה, מדברים על חנוכה? עוד לא. אני חושבת איזה מוסר, אני חושבת איזה מוסר. השאלה זה ככה. השאלה זה ככה. יש לי עוד רשימה שלמה של דברים שאני יכול לפתוח דבר, זה כולל פדיון, זה מה שאלה עד כל המחשבה. אבל גם פדיון זה ככה. כשלמדנו המושג של פדיון, אז רבנו מדבר על זה ככלי עוצמתי מאוד. שבלי זה קשה להתקדם בעולם. מתי זה הפך להיות עוד משימה? פה אולי פחות מדברים מזה, עושים מזה, אבל יש מקומות שלו. יש אולי, אבל זה, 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 זה יש הרבה אנשים שחסדי ברסלב, רגע, יותר לעשות פידיון, יותר לעשות פידיון, אני אגיד לך יותר מזה. אנחנו יודעים שהנסיעה לצדיק, שים את ראש שנה בצד. אבל הנסיעה לצדיק, הנסיעה לרבנו, זה שמישהו חסיד ברסלב. זה דבר מאוד עוצמתי, מאוד גדול, מאוד משמעותי. מתי זה הפך? יש אנשים שיש להם קביעות, כל חודש נוסעים, כל חודשיים נוסעים, אני שוב, פה או פחות, יש מקומות. מתי זה הפך להיות עוד משימה? שזה לא נובע מתוך איזשהו חיבור לעוצמה פנימית, לצורך, זה הפך להיות עוד משימה. אפשר הרבה דברים להגיד על הדבר הזה, אז השאלה שלי זה מה זאת אומרת, אבל מצד שני, מצד אחד, אם אני הופך את זה, מכניס את זה לתוך משבצת, הוא הופך להיות עוד סעיף כביכול בשולחן ערוך שלי. אני בעצם משלם מחיר הזה, אבל אני גם מרוויח מזה. מה עם מקווה? נכון, חסידים, רבינו אמר, אשתז מקווה. דבר ראשון זה מקווה. מקווה, חסיד, כל חסיד באמת היה איזה ויכוח בין הנוער שלנו. כבר לשאול אותי לפני איזה כמה שבועות בין הנוער היה ויכוח ביניהם אם צריך ללכת כל יום למקווה עד כמה צריך למסור את הנפש בשביל זה. אמרתי לי, מה זאת אומרת? אתם חסידים? מה זאת אומרת? מה זה חסיד לא טובל במקווה כל יום? איפה כתוב צריך לטבול במקווה כל יום? לא כתוב. אבל החסידים, בעולם החסידי ברוב המקומות זה הפך להיות, לא בכל המקומות, ברוב המקומות זה הפך להיות, מה זאת אומרת, זה א' פה, מה זאת אומרת, לטבול במקווה כל יום, מה לא לטבול במקווה. אז מצד אחד, זה הפך להיות עוד איזושהי משימה, שאמר לי, וואו, פעם מישהו אמר לי, פה, שאמר, מה, עוד שמחתי בזה, הוא בא לדבר איתי, ואז אמר, תשמע, עוד מעט שקיעה, עוד לא הייתי במקווה. בסדר, יאללה, לך למקווה, תאחל, תעבור לדבר איתי. מצד אחד זה עוד יפה, כי שאדם יודע שכל יום צריך לטבול במקווה, אז זה הוא לא יפספס, למסור את הנפש בשביל זה. מצד שני, זה כבר הפך להיות עוד משימה. במקום להיות, הלא מקווה זה חוויה עוצמתית מאוד. אז נברא מחדש, נכנס למים, אתה יודע, לא, שוב, התפילה שלנו הן לא תפילות הלכתיות. אם זה היה לך תומה ותרה, אז מה אכפת לי, מה אתה מרגיש? צריך עכשיו לטבול, איך תטבול? אבל התבילות של החסידות, זה לא הלכתי, זה פנימי, זה מנהג, זה בקטע של מנהג. אז מה לעשות? מה, האם אני אומר, עזוב, אני משחרר את זה, אני מחזיר את זה לעולם של מנהג, אני מחזיר את זה לעולם של הבעל פה, אני מחזיר את העולם של ה... של הלא כתוב, וכשיבוא לי ויהיה לי התחדשות בזה וחיות בזה, או שאני אפגיש שאני צריך את זה, אני אעשה את זה, אני לא אפוך את זה לעוד משימה, כי זה מרוקן את החיות שבזה, את הלב שבזה, את הפנימיות שבזה, זה מצד אחד. מצד שני, מכיוון שהעולם הזה עובד, אנחנו יודעים שהעולם הזה עובד, לאט לאט הוא משכיח דברים מן האנשים ו... פתאום החיים להם מכל מיני דברים, אם האדם לא יהפוך את זה למשימה, אז אתה יודע, הרבה ימים, כל
מדבר על אדם שמקפיד על שולחן ערוך, הרבה דברים לא בשולחן, אבל בסוף הוא לא ילך למקווה ולא יגיד תיקון כללי, לא. לא יגיד, אתה לא יודע, כי לא בדיוק מעיד לי וזה. בסוף זה מה שיקרה. נכון, העולם מלא קטנות, אז בסוף מרוב קטנות, מרוב זה אדם שוכח את ה... הוא לא מתחבר, אז אתה יודע, זה באמת סוג של דילמה כזה. גם ביום יום, כשמאדם אומר איזה משהו זה, מדי פעם יש לו התעוררות שאומר אותה באותו אופן של הדבר הזה, גם כולל אותו לתוך, אפילו כולל את שתיהם. אתה אומר כל יום ופעם זה יהיה משימה ופעם זה יהיה התעוררות. לא, אתה אומר כל יום וזה משימה, אבל כמו שיש תפילה שהיא משימה כל יום. אתה אומר להם שוכל להתעוררות. בסדר, אני לא, אני רק באתי בעקבות הדיבור, מה שלמדנו על הפדיון, אני לא באתי לפתור את הבעיה, אני באתי לעורר את השאלה. מאיזה צד בדיבור מנהג בוקר הלכה? מהצד של ההלכה או מהצד של... הביטוי הדיבור מנהג בוקר הלכה הוא לא בא מהצד של ההלכה. הוא בא מהצד איך נגיד את זה? מהעולם הטוב. מהלא כסדר. בדרך כלל אנחנו חיים בעולם של הכסדר. אנחנו מניחים תפילין של רשי, כסדר. אבל יש גם בחינה של עולם שלא כסדר. ומנהג עוקר הלכה זה בעצם אומר, וזה באמת דיון שלם, בהלכה מתי המנהג עוקר הלכה? אבל בעיקרון, המושג של מנהג עוקר הלכה, זה בא להגיד שלפעמים העוצמה הפנימית הזאת, הלא כתובה, הוא שובר את הכלים. ואמנם ההלכה אומרת, לא, אבל זה לא מתאים, אבל החיבור הזה לעוצמה הפנימית של המנהג הוא מפוצץ את זה ואתה הולך עם המנהג. זה כאילו שריד לעולם של הטוב, בתוך העולם של התיקון שאנחנו חיים בו. אבל, אז קודם כל אני מגיש את זה כתור שאלה, כתור נקודה של התלבטות, כתור נקודה של התחלטות, שאני לא אומר מה לעשות הפוך, אני, אתה יודע, רוב הדברים האלו, אני משתדל כן לעשות כל יום. אבל קודם כל צריך מאוד להיזהר מלהפוך את הדברים האלו שהם הדברים עם החיוניות והחיות, וכל אחד מהם בא משורש הנשמה של הצדיק, או משורש הנשמה של כלל ישראל, אם זה מנהג יותר כללי. צריך להיזהר, לא להפוך את זה לעוד משימה. האם זה אומר לא לעשות את זה כל יום? אני לא אומר, אני לא אומר כך. אולי כן, אולי לא, כל אחד יעשה את החשבון, אבל אני רק אומר, צריך לשים לב לזה. ולמה אני מעלה את הנושא הזה עכשיו? כי זה הנקודה של חנוכה, אחד הנקודות של חנוכה. אנחנו עכשיו נכנסים לחודש כסלו. ובעצם אנחנו כבר יותר מנכנסים לחודש כסלו. עוד שבועיים זה חנוכה. עד עכשיו לא דיברנו על זה, כי המלחמה פה הסתירה את הכל והפך להיות הנושא המרכזי, לפחות בתודעה שלי, אולי בתודעה גם של הרבה אנשים אחרים. חנוכה, מה חנוכה? עכשיו יש מלחמה. אבל ברור שכשאתה נכנס לעומק חודש כסלו, מתקרבים לחנוכה, אז האורות של חנוכה מתחילים ככה להאיר. ולהאיר גם בכלל, בעזרת השם, של כל הנס הגדול והניצחון הנפלא שהיה למתתיהו ובניו, אז בעזרת השם נזכה בימינו גם כן הנס כזה. אבל גם במרחבים הפרטיים של עבודת השם של אדם, זה מתחיל להאיר האור הגדול של חנוכה. ואחד האורות של חנוכה זה באמת הנקודה הזאת שלא ניתן להיכתב. הממד הזה בנפש, הממד של הלא כתוב, של הלא מחויב, של הזרימה, של החיבור לאורות שהם לאו דווקא מסודרים בכלים מסודרים. לא בקטע של טוב, בקטע של לא ברמה של כתוב, זה ברמה של לא כתוב. זה האור של חנוכה. ולכן ככל שאדם מתפלל לזה, ככל שאדם נפתח לזה, ככל שאדם יותר מתחזק עם זה, אז הוא באמת יכול למשוך לתוך העולם הזה של הדברים הלא כתובים, תוך הדברים שאני הזרימה והמנהג, דברים של ברסלב, דברים של לא עשו ברסלב, יכול למשוך אור לתוך המקומות האלה שהם יאירו יותר, שהם
יהיו לא עוד משימה, שידר להבדיל לנו, עזרת השם, שגם הדברים שהם משימות, אנחנו נעשה אותם בחיות. אני לא אומר שהדברים שהם משימות צריך לעשות אותם אתה יודע, מתוך כפור שד כזה. ודאי שלא. אבל הדברים האחרים, שכביכול יש לך סוג של בחירה כזאת, אז שמה באמת, רוצים שזה יהיה מואר עם האור הגדול של הלמ"ד וו"ב צדיקים, של חנוכה. אז עכשיו זה הזמן, נשוך את האור הזה, בעזרת השם. שנזכה. עכשיו אני אומר למעשה, אני, בסדר, אתה יודע, זה, יש פה בחירה. בשולחן ערוך אין בחירה. לפחות כי יהודי מאמין ושומע תורה מצוות. אין לי בחירה לקיים סעיף כזה או לא. זה אוקיי, אבל אני חושב שכן נחשב. אני ללכת למקווה, תיקון כללי, לא יודע, עוד דוגמאות, פדיון, יש לי בחירה. זה לא כתוב בשולחן ערוך. אז לכן שזה יהיה, ואני לא אומר לא לעשות את זה, רק הפוך, אבל שזה הרבה יותר חשוב, הרבה יותר משמעותי, שכל הדברים האלו יהיו מתוך החיבור לנקודה הפנימית, לא בצורה מאולצת, לא בצורה מחויבת, לא כתוב עוד איזושהי משימה שאני צריך לעשות. שאלת השאלה, כן, תדע. יש שאלה. כן. מה לגבי העניין הזה שבן אדם נוהג משהו שלוש פעמים בלי להתנות על זה, זה כמו נדר. ואז זה ממש מחייב. אני לא חושב. זאת אומרת, זה סוגיה הלכתית ענפה. אבל היום, אני חושב שגם חלק גדול מהפוסקים הולכים לזה. היום אנחנו על השלושים כאלה. אז מראש זה כאילו מונח. שמה שאתה עושה זה כולי עין בעזרת השם, בלי נדר. זה כאילו מונח. בתוך זה, הפוך, הפוך, צריך להגיד, אם אתה רוצה שזה יחייב אותך, זה יתפוס אותך, אתה כאילו צריך להגיד, הפוך, אני עושה את הדבר הזה, בעזרת השם מקבל על עצמי את הדבר הזה. אבל אם אתה לא אומר, זה כאילו, הברירת המחדל הוא בלי נדר, כן. למה דווקא האורות של חנוכה יתאים יותר למנהג? למה שאני לא אמשוך את האורות של חנוכה לזה שאני אעשה את הסיפור יותר חיוב? כי זה המהות של חנוכה, זה לא ניתן להתכתב. יש פה זה מעגלים שונים. קודם כל זה תורה שבעל פה מול תורה שבכתב, שזה גם סוג של לא כתוב לעומת כתוב. אחר כך זה עניין של מנהג מול תורה שבעל פה. באופן כללי חנוכה זה האור הזה שהוא לא כתוב, לכן הוא לא ניתן להיכתב, במרחבים שונים. נכון, אפשר להשתמש באור של חנוכה לחיות, להחיות גם את החיים של התורה שבעל פה, את הדרבנן. אבל הוא גם מחיה את כל העולם הזה, כל המרחב הזה בנפש, של הלא ניתן להיכתב. כל פעם במישור שמתאים. אין מנהגים חדשים שקוראים עכשיו, זה לא נהוג לעשות את זה, אבל זה עוד לא נהוג, כי אנחנו עכשיו מתחילים את המנהג הזה. ניגונים, ניגונים. כלי נגינה. לא, למשל, זה באמת שאלה. לא נהוג. לא, עכשיו, יש כזה מנהג שהוא כאילו מתחיל להיות מנהג. כמה זמן צריך כדי שמנהג יהיה מנהג? 500 שנה. 500 שנה? אז רק עוד 500 שנה? עוד 500 שנה, אי אפשר להגיד, ככה עושים.